Cyprus! אוקיי, אוקיי. רגע. האם זה אומר? Which means that Israel is the winner. I'm not your toy. את השגרירה הכי טובה של ישראל. איזה כיף לנו, זכינו באירוויזיון. איזה כיף שבחרו אחרת. איזה כיף שהצלחנו להגיע לכל כך הרבה לבבות. איזה כיף שאנחנו מצליחים לשנות את התדמית. איזה כיף ואיך הרווחנו. והגיע הזמן ומגיע לנו. נטע, נטע, בואי לפה.